כמה שיותר לנגוע, לקבל את כל מה שקורה, את כל מה שקרה, לתת סליחה אל מה שיהיה ולכל מה שהיה. לקבל תשובה ולעוף גבוה, ולהבין אותה ובאחד לנגוע, לקוות שהנה הנה היא באה, עד הרגע הרגע הבא, אז הנה היא באה, אוי אוי, הנה היא באה, אוי אוי, הנה היא באה. להסתכל גבוה